פותח פה למרכז כיוון בנתניה, מרכז חדש והמהפכני שמשרד העבודה מקדם בכל רחבי הארץ. חשוב לציין שמרכזי כיוון התחדשו לא רק במקום חדש, עם נור, מקום מרכזי, מחשבים, שולחנות, כל האווירה החדשנית והיפה, אלא גם במיתוג יפה, עדכני, עכשווי. הכיתה הזאת היא גם אבחונים, גם קורסים, אקסל, אנגלית, סדנות עולם העבודה, סדנות כלכלת המשפחה, שוק ההון, מיצוי זכויות עובדים, הכל קורה כאן בכיתה. הלימודים הם בהפרדה מלאה, גם לגברים וגם לנשים. אנחנו בית חם ומקצועי לאנשים שרוצים לעשות שינוי משמעותי בחיים שלהם. מהרגע שהם נכנסים בדלת עד ההשמה המוצלחת בפרנסה טובה, אנחנו מלווים אותם בכל השלבים החשובים. אחד, זמן ושמחה. המטרה של מרכזי כיוון לתת מענה לאנשים שרוצים לצאת לשוק העבודה, אבל הכי חשוב, שיצאו בצורה שתכבד את המשכורת שלהם. חפשו את המרכז כיוון שקרוב אליכם לבית, פשוט תבואו להתקדם. זאת המטרה, בהצלחה.